אוקיי, להתחלת האריזות שלי, הדבר הראשון שחשבתי עליו מבחינת אריזות זה שאני רוצה לצלם לכם סרטון בדיוטי פרי, וכדי לצלם סרטון בדיוטי פרי זה אומר שאני צריכה להיות מאופרת. אז הדבר שהכי היה לי חשוב לקחת איתי בתיק הקטן שלי זה דברים כדי שאני אוכל להסיר איתם את האיפור ואחר כך לשטוף את הפנים, שבמהלך הטיסה שתהיה לנו, שלמעשה זה 2 טיסות כי היה לנו גם קונקשן בדרך, אז שאני לא אצטרך להיות עם האיפור עליי. בעצם לקחתי מארז כזה של כלים קטנים שבהם אפשר למלא כל מיני תמרוקים, נקרא לזה ככה, מביוטיקר. זה ממש ממש קליל וזול וממש ממש נגיש לטיסה, ובתוך התיק השקוף עצמו שמתי מגבונים להסרת איפור ומשהו לשפתיים, ובתוך הכלים שהיו בפנים שמתי לי את 2 הקרמים שאני משתמשת בהם לפנים שלי. בתוך בקבוקון שמתי מעט מהסבון פנים שאני משתמשת בו, ובעצם בשאר הכלים לא השתמשתי. הם אמורים לשמש לכזה שמפו, מרכך ושאר דברים, אבל פשוט היו לי מארזים די קטנים של שמפו ומרכך, אז פשוט לקחתי אותם. היה בתוך המארז הזה גם מין מארז לכדורים, שבדרך כלל זה משהו שסבא וסבתא בדרך כלל משתמשים בו, אבל בגלל שאני זה זקנה בעם, ובאותו שבוע היה לי דלקת בשן, כמו שכולכם יודעות, ואני לוקחת גם אנטיביוטיקה לפנים, אז מיליתי גם את המארז הזה בכל הכדורים שהייתי צריכה איתי לזמן הטיסה. שאר התיקים שלקחתי איתי הם תיקים של IGA, שזו חברה ישראלית, שזה ממש ממש מגניב, ואני יודעת שבשבועות האחרונים הם היו, ולפי דעתי עדיין באחוזים ממש ממש גבוהים של הנחה. אז לקחתי איתי 3 תיקים בעצם של IGA, אחד ששימש אותי לאיפור, אחד ששימש אותי למקלחת וכל הדברים האלה, והשלישי למוצרים לפנים. בתוך התיקים האלה שמתי את כל המוצרים, גם שלי וגם של אמיר, אז זה נראה המון, אבל זה מוצרים לשניים, כולל כל האיפור שלי וזה. והדבר הכי חם נראה לי שעשיתי בכל המארז לטיול הזה, הוא לקחת את הקלנדר של אוקסיטן, שפתחתי אותו עד היום ה-14, שזה היה בעצם היום שבו טסנו, ואת כל המוצרים שהיו יכולים להיות לי חיוניים לטיסה, לקחתי איתי. לקחתי איתי סבונים לגוף, לקחתי את הסבון הזה שאתם רואות עכשיו, הוא בריח של שרי בלוסום, ותקשיבו, זה אחד הדברים הכי טובים שיצא לי לנסות. אני ממש ממש שמחה על הקלנדר הזה, רק בגלל שיצא לי לגלות את הסדרה הזאת דרך הקלנדר הזה. אז לקחתי איתי סבונים לגוף, לקחתי איתי קרם גוף וקרם ידיים, וכל מיני דברים כאלה, שבעצם שימשו אותי לכל הטיסה, ולא הייתי צריכה לקחת איתי איזה משהו גדול ומסיבי חוץ מזה. לבשמים לקחתי איתי בוסם טו גו של ספרינג, ואת הבשמים מסנטוויש שדיברתי איתכם עליהם כבר, ופשוט כל דבר שהיה לי בבית שהיה בגודל נסיעות לקחתי איתי. כמו שאתם בטח זוכרות מהסרטונים האחרונים שלי, לאחרונה בגלל עניין הפנים אז אני במצב של היגיינה מוגברת, אז מה שעשיתי בעצם זה לקחתי את כל התכשירים בעצם של הסניטייזרים של דוקטור פישר שהייתי יכולה למצוא, שזה גם אלכוהול וגם הגבונים של סניטייזר וגם את הסניטייזר עצמו, פשוט הכל ארזתי ביחד איתי, כדי שאני אוכל בעצם לחטא את האיפור שלי, לחטא את המברשות שלי, לחטא את הפנים שלי. אוקיי, ואז הגענו למזוודה. בעצם את המזוודה, אני מודה, ארזתי די ברשלנות, כי לא ארזתי יותר מדי דברים. ארזתי 2 סוודרים, מכנס אחד, פיג'מה אחת, כמה חולצות, טישרטים שיהיו ליום יום, 2 מעילים אני חושבת, כמה צעיפים, כמה כובעים, לא יותר מזה. אני חושבת שארזתי בסך הכל לאולי 4 ימים, כשבפועל היינו שם 7 ימים, אבל ידעתי שהמטרה שלי למסע הזה של לונדון הוא שופינג, בעיקר של בגדים ופחות של איפור. אתם תראו גם מהסרטון קניות שאני אעשה עוד מעט מלונדון, שאני חושבת שקניתי מוצר איפור אחד, ושאר הדברים שקניתי הכל היה אופנה. אני לוקחת איתי גם את הגרביונים המקסימים האלה שאימא שלי קנתה לי לפני כמה ימים. היה איזה דוכן ליד המקום שהיא מלמדת בו, והיא קנתה לי שם את הגרביונים האלה שהם הכי חמודים בעולם, לקחתי אותם גם איתי. בצד השני ארזתי איתי מעיל ונעליים ואת כל הכלי רחצה. בסופו של דבר הוצאתי מהמזוודה הגדולה את המעיל ואת הצעיפים ושמתי אותם בטרולי שלי, בגלל שבסופו של דבר בטרולי סחבתי איתי את המצלמה ואת המחשב, אז רציתי דברים קוזים כאלה שיעטפו את המחשב כדי שהוא לא יישבר בדרך. זה בגדול מה שיש במזוודה, את כל התרופות שלי, את הכלי רחצה שלי ושל אמיר, את הכל. בסך הכל כל המזוודה הזאת הייתה 11 קילו, שזה כלום, לעומת זה שארזתי לי ולאמיר את כל הכלי רחצה של שנינו. זאת הטרולי שלי בעצם, ארזתי שם את כל הכובעים ואת המעיל הגדול, ובתוכו ארזתי בסופו של דבר את המחשב, וגם פרדי רצתה להיכנס אבל בסוף לא נתנו לה. וזה התיק הקטן שלקחתי איתי על הגב, יש פה את הדרכונים שלי ושל אמיר, כל מיני מוצרים ליובש בשפתיים, ליובש בידיים, לקחתי שם ספר, את הארנק שלי, אוזניות שיהיה לטיסה, פאזי סאקס כאלה שיהיה לי לטיסה גם.
לקחתי מין ארנקון כזה של דברים של בנות, ומשקפי שמש ומשקפי ראייה. ומסטיקים, ובגלל שאנחנו טסים לארץ ממש קרה, אז טישו של אנה ואלזה, כי זה ממש ממש חשוב. זהו, בסופו של דבר מה שנשאר זה קרבולים אחרונים עם פרדי, לפני שהיא נשארת פה לשבוע עם חברים שלנו. וזהו, זה בגדול מה שארזתי. לא ארזתי יותר מדי, כי בעיקר נסעתי לשופינג, ואתם תראו את הכל בקרוב. ביי!